בוקר טוב. איזה ברווז חמוד. או, שלום עליכם ברווזיישנס. קצת צבעוני הברווז הזה, לא? אנחנו היום בסביה, כי זה שני אל, אז זה כמו איי או וואי. אתם קוראים לזה בישראל סביליה. סביליה. גם באנגלית זה משהו כזה. סביל. אנחנו בטח גם לא אומרים את זה נכון בספרדית, אבל זה משהו בסגנון. סביליה. אתמול היינו פה, רוב הזמן התעסקנו למצוא איפה לראות את הגמר של היורו. ותכלס כאילו לא באמת ראינו את העיר, אלא כזה על הדרך, אנחנו כזה הולכים, מחפשים, ואז אנחנו הולכים, רגע, אולי ימין, אולי שמאל, פתאום כזה, וואו, איזה מבנה יפה יש פה, וכזה, אין לנו מושג מה זה, כי זה באמת היום הראשון שהיינו פה, וכזה סתם, באמת לא התעסקנו בכלל בעיר. ועכשיו אנחנו בדרך לפריטור, שזה מה שאנחנו עושים בכל עיר כמעט. כן, אז אחרי שכבר ראינו את הכל, אנחנו נעשה פריטור שיגרום לנו להבין מה ראינו אתמול. אבל בינתיים העיר הזאת ממש חמודה, זאת העיר שהכי התחברתי אליה, בוא נגיד, בדרום ספרד. כאילו הוא מרגיש כזה כמו עיר סבבה לגמרי. היא קצת מזכירה לי את ברצלונה, כאילו היא מאוד שונה, אבל היא מזכירה בזה שאפשר להסתובב פה ושסבבה פה. צריך להגיד גם שבעצם הטמפרטורות טיפה ירדו, יכול 31-32 מעלות ביומיים האחרונים, היום ואתמול, וזה קצת מקל על העניינים נראה לי, כאילו חוויה של הטמפרטורות המאוד גבוהות, ה-36, 38, 39 מעלות, היה קיצוני. אז עכשיו זה טמפרטורות כבר שאפשר להסתובב חופשי. אני כאן גם הפסקתי לשים קרם הגנה, כאילו התרגלתי כזה לשמש, לא יודע. אני לא, אני עדיין בעד קרם הגנה או חולצה ארוכה. פה הייתה הופעה אתמול, פה אתמול בעצם היה... ניסינו להיכנס לפה אתמול, עמדנו בתור במשך חצי שעה בערך. הגענו ואז גילינו שאני צריך לקנות כרטיס, ושהכרטיס למשחק כולל הופעה, וזה היה לה 50 יורו לכל אחד, והרגשנו שזה לא מתאים, זה קצת too much, אז במקום לראות את זה במופע ענק, את המשחק, ראינו אותו בעיר עם מלא אנשים, באמת היה כיף. חבר'ה מקומיים, בלגן, צעקות, ואז לאורך כל הלילה הם שרו ברחובות, וצעקו, וצפרו, וצפצפו. הם היו מאוד לא קולניים, אבל מאוד מאוד לא אלימים. זה היה אחלה. טוב, אנחנו נתחיל את הסיור. נסכים לנו? זאת המדריכה שלנו. נראה תשמע לאנשים. להתקבל טוב. אחר כך. ממש נהנים בסיור. אין שום כאילו קשר בין משפט למשפט. כן, אנחנו לא מבינים מה... מילים רנדומליות, אני כאילו מתחיל לפקפק את זה שאני דובר אנגלית. היא פשוט מתרגמת לכל מספר אנגלית. זה הסיור הכי הזוי שהיינו בו, באמת. תראו את זה יפה פה. כאילו... לא יכולנו לשמוע כאילו על מה אני מדברת. לא יודע, זה היה כל כך מתיש. זה היה... כאילו, אנחנו עושים פריטור כמעט בכל עיר שאנחנו מגיעים אליה. האמת שזה כבר הסיור השני שהיה לו טוב, ופעם החלטנו לא להישאר, פעם נשארנו. קיצר, הקטע של הפריטור זה שזה שעה וחצי, שעתיים. שעתיים וחצי במקרה הזה. כאילו, מסתובבים בעיר ורואים את הדברים העיקריים. יש לזה כמה יתרונות. א', אפשר לשלם כמה שרוצים, ואם זה לא טוב אפשר גם לא לשלם. למרות שאני לא חושבת שיש מישהו שלא משלם. עכשיו היא אמרה לנו שהיא משלמת על זה שאנחנו השתתפנו, על הפלטפורמה איכשהו. לא יודעת, זה היה ממש מוזר, זו פעם ראשונה שכאילו עזבנו באמצע, אני לפחות אף פעם לא עזבתי סיור באמצע. אז באמת היה כאילו סתם לשבת פה ליד מבנים מדהימים, ובמקום כאילו לצלם אותם ולראות אותם, כאילו במקום זה אנחנו שומעים אותם מברברת, אנחנו לא מבינים מה היא אומרת, אנחנו לא זה. כאילו חבל הזמן שלנו, אנחנו יום אחד פה. אז העדפנו לחתוך, וזה היה די מוזר שהיא ביקשה כסף בסוף, אבל בסדר, כאילו, היא מכבדת את זה. היא לא הייתה מדריכה טובה לצערי. אבל זו הזדמנות טובה להגיד שבעצם מה שקורה עכשיו עם ה-AI ועם ג'ימיני בעיקר, ג'ימיני בעצם הוא AI של גוגל, הוא כמו ChatGPT,
שיש לו המון מידע, אבל הוא גם מחובר לאינטרנט. זאת אומרת, הוא יכול לעשות חיפושים בגוגל ולתת תשובות לשאלות. אז הרבה פעמים במקומות שבהם לא היה פרי טור, סתם הסתובבנו, סתם טיילנו, לקחנו את האלמנט הזה, אולי אנחנו נצלם את זה בפלאפון. נעשה את זה גם עכשיו. הנה צוענים שמנסים לסחוט כסף. אז מגיעים למקומות ממש יפים, אנחנו מצלמים תמונה עם הפלאפון, שואלים את הג'ימיני, תספר לי על המקום הזה. תאמת זה עובד גם בעברית, זה עובד גם באנגלית, זה עובד גם בספרדית, כן? והוא פשוט מספר על המקום, ואז הייתה גם כמה פעמים שרצינו שהוא ירחיב על נושא מסוים, והוא ממש היה מדויק וטוב, וזה עוזר המון. זאת אומרת, אתה יכול להגיד לו, תארגן לי טיול ברחבי סביליה, כן. לראות את כל המקומות העתיקים, הוא יעשה לנו רצף, ובתוך הרצף הזה אנחנו לשאול שאלות על המקום הראשון, על המקום השני. למרות שאני כן... אחלה של דבר. אני כן אגיד שכאילו, אני אישית ממש אוהבת את הפרי טורס, אני חושבת שזה דרך ממש טובה. גם לפגוש את האנשים, לדבר איתם, לקבל המלצות. הבעיה שכאילו בגרנדה עשיתי סיור מדהים, אני יכולה לכתוב באיזה חברה. באמת, היו שם 2 מדריכים, שניהם היו מעולים. שניהם היו מעולים, וזה היה ממש, כאילו, אי אפשר בכלל להשוות. אבל כשמגיעים לסיור לא טוב, וואלה, זה כאילו גם אי אפשר להשוות, זה בזבוז של זמן. ופה היה סיור לא טוב, וגם אולי הזמן שלנו הוא קצת שונה היום, אנחנו יותר בלחץ, יותר רוצים להספיק לראות דברים. דווקא אני לא בלחץ. לא בלחץ כזה, אבל יש בסביה הרבה דברים לראות. יש בסביה בעצם 2 דברים שאותי אישית מעניינים. אחד זה כל הדברים האלה של הנוצרים וזה, וספרד וכל הדברים האלה. והשני זה הרוב היהודי, כי אשכרה יש פה את הרוב היהודי, בשאר הערים שהיינו בהם, הכל נהרס. אז אני כן רוצה לראות את זה, ופה זה 2 סיורים שונים שהם באותה שעה, אז אין לי מה לעשות, אני ביום אחד נמצאת פה. אז נראה לי שאת זה אנחנו נעשה רשימה, אני מבקש מ-ChatGPT להגיד לנו, ג'ימני, להגיד לנו לאן ללכת, ואז נלך לפי זה, ונשאל אותו שאלות על כל מקום, נקבל את המידע, כי שוב, זה לא אותו דבר כמו לדבר עם הבן אדם, אבל כשהמדריך או המדריכה לא טובים, אז זה לא שווה גם כן, זה אנשים שלא נותנים לכם את האקסטרה הזה שאתם רוצים עם מדריך. פתח את הג'ימיני. אז תן לו תמונה. Tell me about this place. מעלה את הווליום. The image you sent is a close-up of a large, ornate door with multiple panels. While the door itself is likely part of a cathedral, it is difficult to tell from this image exactly which cathedral it is. The closest cathedral to you is the Seville Cathedral, which is a UNESCO World Heritage Site. It is the largest Gothic cathedral in the world by volume and is known for its beautiful stained glass windows and intricate carvings. Can you tell me when it was built? The Seville Cathedral construction lasted over a century, starting in 1402 and finishing in 1519. אז אנחנו יכולים בעצם להגיד כל דבר, כל מקום שיש. פשוט הוא מספר לי את הסיפור מאחריו. ואם אני ארצה לשאול אותו עכשיו אם אני יכול להמליץ לי על מקומות אחרים, דומים, קרובים, שונים, באופי שלהם, בעיר שאני נמצא בה, אז הוא יגיד לי לאן לנסוע, ואפילו יפתח לי את המפות וינווט אותי לשם. זה מדהים. אני ממש נהנה מזה. בשלב הזה כבר היינו מעורבים ועצרנו לאכול ארוחת בוקר. ולאחר מכן המשכנו בסיור העצמאי עם ג'ימיני.
מסיביליה נסענו לנקודת הלינה שלנו שהייתה ליד סכר מהמם. בדרך ראינו את המבצר הזה והחלטנו לנסות להגיע אליו למחרת. לא תאמינו מה מצאנו שם. אבל זה כבר בסרטון הבא, אז תעקבו אחרינו כדי לקבל עדכון כשהוא עולה. ¿Está bien? ¿Está bien? Bueno, gracias. חיפשנו מקום בטבע שוב, להיום, ומצאנו מקום שנראה ממש יפה על המפה, והוא נראה עוד יותר יפה פה, שזה פשוט כנראה ליד החוף, אני לא יודעת כאילו גם זה לא היה ליד החוף, זה היה בסדר, כי יש נופל ממש יפה פה בחוף. כן, ממש שילוט לחניות וזה, לא יודע, כאילו נראה, לא נראה מסודר, אבל עדיין יש שילוט לחניות. כן, יש פה בכל זאת דרך עפר, כאילו... מאתגרת במקצוע. עם אוטו רגיל הייתי בסדר עם הדרך הזאת, אבל נראה לי... אתה נוהג איתו, אבל... לא, זה בסדר, הוא נורא גבוה, האוטו הזה ענק. טוב, זה ממש בגובה מטורף מעל הכביש. יוצר, אז מצאנו מקום ממש סבבה, ונראה לי שהוא עושה את ממש יפה. ונראה לי שאנחנו ננסה, כאילו, כבר התקלחנו פה איזה פעמיים באוטו, בכל חניות שעשינו, אבל בעיקרון לדעתי זה לא חוקי, כי זה סוג של קמפינג, כאילו זה כבר קצת אקסטרה, כן. אבל נקווה שזה לא יהיה בעייתי. יש מלא רוח, אני מקווה ששומעים אותי. לא צריך למצוא את הדרך למצד השני. נראה שזה מהגדה השנייה. וגם אין פה אינטרנט, אז אי אפשר לבדוק את זה. אז אחלה, ממש מגניב פה. הרוחות היו חזקות מדי, אז למרות הנוף היפה, אחרי השקיעה חזרנו לקרוון והלכנו לישון, מתרגשים לקראת היום הבא. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לנו לייק ותעקבו אחרינו להמשך המסע שלנו בדרום ספרד בקרוון.